אחד המשפטים הכי נפוצים בעולם המערבי זה בונה, אל תהיה פראייר, תבדוק מה יוצא לך מזה. פרשת השבוע עונה לנו בדיוק על המשפט הזה. פרשת צו. צו, אומרים חז"ל, לשון זירוז. את מי מזרזים? את הכהנים. מהר להקריב קורבן עולה. אבל מקורבן עולה לא יוצא לנו כלום. הכל עולה לקדוש ברוך הוא. קורבן חטאת, קורבן שלמים, אנחנו אוכלים. קורבן עולה, מה יוצא לי מזה? אתה שליח של הקדוש ברוך הוא לעבוד אותו במשכן. לא יוצא לך מזה שום דבר. אתה עובד בשביל השם, לשם שמיים. זה מה שיוצא לך מזה. בהחלט, תהיה פראייר. תהיה פראייר. פראייר למי? פראייר להשם. פראייר למשפחה. פראייר לעם ישראל. הלוואי על כולנו להיות פראיירים כאלה. צו. אותו דבר גם פסח שמתקרב, כי אנחנו בשבת הגדול. פסח יש מצה כידוע ויש חמץ. חז"ל אומרים, ושמרתם את המצות, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה, אל תהפוך אותה לחמץ. תשאיר אותה נקייה, תשאיר אותה טהורה, לשם שמיים, בלי כל מיני שיקולים אחרים, אינטרסים והחמצות, הכל אוויר בחמץ. המצה היא נטו הקמח והמים ומה שצריך באמת. זה המסר של הפרשה וזה הקשר שלנו לפסח. שבת שלום.